$8 באיבי. לא, הזמנו בדיוק. אוקיי, באיבי. זה הגופרו? זה החיקוי של הגופרו, זה עם הסך, אתה רואה? לא נורא, מספיק טוב. מעולה. גם נגד מים, הכל. את לא יעזור לך, את כבר מצולמת. אתה התכוונת שאתה רוצה פריסי... הזזה כאלה, כן. לא פריסי גלילה. לא גלילה, בדיוק. לא גלילה. לא גלילה. לא גלילה ולא חשמלי. זה מייקר את זה במון כסף. איך אתה מתכוונת את זה שלה? עם אורלי. עם סכין? יש לי סכין, ואורלי תעזור לי. אתם מתכוונים ביחד? מה עם סכין? הוא אומר... אני הולך לצלם את החדרים.
עכשיו הבנתי מה כתוב בספר, מסלול שקוף. אין צבע באמצע. בלתי מתעשרת על החומרים המקוריים ועל הניסיון והידע הרב. בשתיים, שעה שנייה, מושכים עם הלידים הכי גדולים בארצות הברית בשנת 72, ויש המון המון שירים כאלה, יש למה לצפות. תקשיבו איתנו על ה-88 FM, חג שמח, שבת שלום. עכשיו בביג אלקטרי, טלוויזיות סמסונג עם שירות ואחריות של סמליין היבואן הרשמי במבצעים מדהימים. לדוגמה, טלוויזיית 51 אינץ' ב-2,990 שקלים בלבד. מיקסר קיימיקס קונים ב... אגדת ברונו ואדלה, אומן חדש ומפתיע מאת אמיר גוטפרוי. בלש משטרה חובב קופונים מהרה גבוהה ומחל גרפיקים חובב לפי אמון סדרת רציחות. אגדת ברונו ואדלה, פעם זה על ילדים מקומות. איפה? למעלה? כי לא רואים את השטח המת. לא רואים, עכשיו כן. לא רואים את השטח המת. שם, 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 שם,
סוכרון, יש לי שומר מסך אחד שצילמתי מפה למעלה ואתה כבר בירידה ושומר מסך, תכונה מדהימה שלאט כמו במערכון של הגשש, אתה מביא את הביא שלי. יופי, טוב שאתה צוחק באמת. טוב שיש לך מה לצחוק. טוב שיש לך מה לצחוק. מה? אתה שמה וככה הכל ככה והיא שומרת מסך אצלי. באמת?